טבלה מעניינת ועמוקה שנראה לכם, אבל לפני זה כדאי לראות את הדברים האלה, כיוון שמבוססים על קבלה, רעיונות מאוד מעניינים, כמובן אקטואליים. בכל זאת, מה שרואים פה משהו מעניין ביותר, שהגימטריה של פתח וחמאס, 596 זו הגימטריה של ירושלים, לא יאומן, כן, אפשר לראות פה, 596 ירושלים, כן, פתח וחמאס, וירושלים אותה גימטריה, כמובן שהכל בנוי על היסוד הידוע הזה, לעומת זה עשה אלוקים, מה שמשיח 358. אם כן, תופעה מעניינת ביותר, שיש בה כבר לימוד, שאיכשהו שפתח וחמאס, יש בהם את הכוחות להילחם נגד ירושלים. והשאלה איך, נו, היום עשו שחנכו שגרירות בירושלים, האם זה אומר שזה הכל? הלא טראמפ אומר שבכל זאת עדיין יש התוכנית של שלום בין שני המדינות, וקרוב לאדם שייתן חלק מירושלים. אז כנראה שעדיין ירושלים השלמה קצת רחוקה, למרות השגרירות. מה אנחנו רואים הלאה? פילי פלאים. ידוע, שמות משמיים. כתבנו ספר, כן, גם באנגלית, גם בעברית, שם ונשמה. כתוב, אשר שם שמות בארץ, השם שם שמות בארץ, כמה בארץ, זה גם בשמות של מקומות, של אנשים, של מפלגות, הכל. אם כן, יש לנו פה את הפתח, שזה מורכב מפת וחטא. 480 זה בעצם פת, החטא 8. מה הרעיון? ידוע שפת 480 זו הקליפה המייללת, כן, למד יוד, למד יוד צף. זאת היא הקליפה של התאווה שקשורה לישמעאל. אם כן, כנראה לא במקרה שפתח נקרא פתח, החטא זה חטא, חטא של תאוות, שזהו, ולא פלא שהישמעאלים כמובן עושים את כל הצרות לישראל, וזה הכוח הדוחף, זה התאווה, כמובן. הקליפה שלהם פת, שהיא גם מפתה, ידוע שגם הביטוי פת קשור לפיתוי, תאוות. חמאס זה חטא, עוד פעם, עוד שנושא את החטא, ואת הסמך מם, כמאס, את המאה, שזה הסמכל, כן, שהוא המלאך של אדום, וזו כוח הגאווה, כן, רואים את הגאווה של אירופה, כמובן זה אדום. חצי מאדום כבר כתוב בספרים, מסתדר, חוזר, זה כמובן טראמפ, אבל יש עוד עדיין חצי שעדיין קשור לאדום השלילית, המלחמתי, וזה אירופה. בכל זאת, החמאס זה גם החטא עם המאה. כמה זה ביחד? 580. מה זה 580? זה הגימטריה של המייללת והסם ביחד, לא יומן. כמו הפורים פה, בבירור את הכוחות השליליים שנובעים מתאוות, מגאוות, מסינת חלם כיוון כל אלה. ועוד פעם לימוד של זה נגד זה לעומת זה עשה אלוקים, הסמאל, עם המייללת, כלומר הסתם כנגד, של אדום כנגד יעקב, המייללת, נגד יוסף. וזה גימטריה 611, למה שם הנגד של התורה. כלומר, שפוגעים בתורה בקדושה, 611, אז בא 611 של סמאל הילית, ישמעאל, אירופה, כל מה שהיום שלנו המלאק, כל אלה וקשורים לקורות האלה. כן? יסוד חשוב מאוד של זה לעומת זה, מצד אחד, התאוות המפתות, הסם, והקדושה, התורה, ירושלים, ירושלים, עירה ושלום, כן? מקום קדוש, גימטריה ירושלים, כן, כדאי לדעת, מקום קדוש ירושלים, לא מקום של פסטיבלים וכל הדברים האחרים. כשאין מקום קדוש, אז לא פלא שזה פתח וחמאס, עושים בעיות, לא, היום יש לנו את זה. יש לנו את החמאסים בעזה, אבל יש גם הרבה פתח שם, שמעתם גם עושים בעיות בשומרון, כשהנציג שלהם טיבי, דוקטור טיבי, כמובן מייצג אותם. אם כן, יש לנו פה מלחמה ללא ספק של חמאס ופתח עם שורשים קשים, אבל אפשר להביא לזה סוף.
אפשר להביא לזה סוף. אנחנו עושים סוף, שעושים תשובה, ששומעים את התורה והמצוות. כי בואו נראה את הטבלה שמופיעה פעם אחת, פתח וחמאס בתורה. אם כן, נסתכל ונראה. אם כן, תסתכלו משהו מעניין ביותר. יש לנו פה פעם אחת בתורה, את הפתח ואת החמאס. תסתכלו מפה, באדום, פתח, חמאס. ממש א', כן? זה החמאס האמיתי, עם א', שלוקח את ניסוסות הקדושות א', זה דרך אגב, כן? בלי א', איזה חמאס. בכל זאת, יש לנו פה לא יומן, פעם אחת בתורה. וגם מלמד אותנו מה השורשים שלהם, לא יומן. השורשים שלהם, אפשר לראות פה, את הסמאל, הסמאל, ואת המיילל, הדלילית, לא יומן, ביחד מופיעים פה. ומעניין, המלאק כמובן, שזה הכוח המחבר שלהם, המלאק, גם הכוח שמחבר את הערב רע, של הסמות שרואים בישראל, את ההתייחסות שלהם לטעם. לא, זה, גם בארץ יש את השמאל הזה, הסמאל. ויש לנו פה משהו מעניין ביותר, משיח בן יוסף, יש פה משיח בן יוסף, בגלל שזה הכוח שיכשיר את הקרקע לפני הגאולה השלמה, שאני מקווה שזה בתשע"ח, אני שמופיע פה טרור, זה כל מה שרואים עכשיו, אבל אם נקיים מה שכתוב פה, עשו את מצוותיי, ישמרו את הברית, ישמרו את התורה, אז יש לנו בתשע"ח, השנה הזאת כבר את המשיח, ואת הסוף של הפתח והחמאס, לא יומה, זה הפגישה הכי טובה, של סוף, רואים בשחור פה, את החמאס והפתח. פשוט, טבלה מעניינת ביותר, ונקווה, נקווה שיחזרו בתשובה, ישמרו את התורה והמצוות, לא יפגעו בקדושה, לא יפגעו במקום קדוש ירושלים, שהפגיעה בה מאוד משמעותית, ויש לה תוצאות קשות. ובשבת כמובן, השבת זו הברית, הברית ששומרת על ישראל זה השבת, חילולי שבת הולכים מתרבים, הולכים ופוגעים בתורה, אחרי שבוע שעושים ולומדים, עושים לפגוע בהם, חוק גיוס, ממש לא יאומן, עושים את הכל, שעדיין חמאס ופתח ימשיכו, קרוב לוודאי, והצרות שהם עושים, והבעיות שהם עושים, וגם אדום של אירופה, ויעשו, עדיין יש סכנה לירושלים, כן? שיתנו חלק ממנה, ולא יהיה הגימטיה של ירושלים זה הכל ישראל, כן? אבל כדי שהכל ישראל, שירושלים תהיה הכל ישראל, גם צריך שזה מקום קדוש, את הגימטיה גם. אם כן, טבלה חשובה, דברים חשובים ואקטואליים לימים אלה. אם כן, ניתן השם שכבר נבין. שרק על ידי שמירת תורה ומצוות, שירת השבת, הקדושה, הצניות והטהרה, רק היא תבוא לנו את משיח בן דוד, בן יוסף, במהרה בימינו, ולזה אנחנו מחכים. והאמת שאומרים כבר, המשיח בדלת, הוא דופק, כדי שיפתחו לו, והדפיקות האלה כנראה זה גם מה שקורה. בכל זאת, הרבה דפיקות של רובים, של טילים, בכל זאת, עדיין כנראה, עוד לא פותחים את הדלת. כי לפתוח את הדלת צריך את התשובה. כן ניתן השם באמת שנזכה במהרה לגאולה השלמה, במהרה בימינו. אמן.